שלום, ברוך השם, זכיתי עוד פעם לבוא לארץ לסידור של הופעות. היום בערב היה לנו קונצרט עם חזן גליק וצורי גרינבולד בחדרה. זה הפעם האחרונה שעשינו, זה סידור של קונצרט של חסידות וחזנות ביחד. זה פעם שישי שעשינו את ההופעה הזו, ופעם אחרונה. ובעזרת השם, ביום חמישי בלילה יש לי הופעה בנהלל, וזה משהו חדש בשבילי. זה לא קונצרט חזנות. בעצם פה בארץ לא מכירים אותי בתור זמר, וזה פעם ראשונה שיש לי אפשרות להופיע כזמר ולא כחזן, וזה שלוש טנורים, ואני אשיר שם בעזרת השם אופרה מברודווי, וגם תפילות. אני מתפלל בעזרת השם בשבת הבא בירושלים בריג'נסי, ושבועות בבית כנסת הגדול בנתניה, ושבוע אחרי זה יש לי שבת עם החזנים מוצן ומילר, שהזמינו אותנו עיריית רמת גן להופיע עם החזן של רמת גן. ורוצה להגיד משהו בנושא הזה, שלא יהיה שום אי הבנה לאנשים הסיבה שאני מופיע שם. אני לא רוצה לעשות שום סטייטמנט, לא יודע איך אומרים את זה בעברית, זה לא שום הסכמה או נגד מישהו או בעד מישהו, פשוט זה התפקיד שלי, אני חזן, אני רוצה שקהל ישמע אותי, כמה להביא הנאה לאנשים, להתפלל בעד יהודים ובכל מקום שהם. ואני רוצה לבקש שאף אחד לא ייקח את זה כאילו אני נגד מישהו או אני נותן הסכמה לאף אחד פה. זה פשוט תפילה, וזה הזמנה לכבוד 60 שנה של הארץ, ולא יותר ולא פחות מזה. ואני מבקש מהקהל שיפסיקו לדבר על הפרשה העצוב הזה, וככה זה יעבור כמה יותר מהר. ואני מאחל לכל החזנים הצלחה, ושזה לא, אני מקווה שזה לא יפריע לחזנות, וכמה יותר שעוד ממשיכים את זה, זה עושה נזק לכל החזנים ולשם של חזנות. ולא רוצה לדבר יותר על העניין. ואחר כן יש לי עוד הופעות, ואני תמיד שמח שאני פה בארץ. זה הבית שלי, וכשאני חוזר פה זה כאילו אני חזרתי הביתה. רוצה לראות את כולכם בהופעות האלה. שלום.